טוב, היי לבלוג שלנו, אנחנו כאן, הנה אוהד, והנה אלון הנהג שלנו. אנחנו עכשיו נוסעים, ואנחנו ננצח בתחרות הוולוגים של נדב, גיידור וליאן. אנחנו נמשיך לעדכן בכל ההתפתחויות, ואנחנו לא בבנימין, אנחנו בתל אביב. ביי. אנחנו ממשיכים את הוולוג של היום הראשון, יש לנו כאן שביסוק, אנחנו פה במרכול של קיבוץ גדול. חווייתי פה נורא, יש פה הכל. אמיר ממרכול השלים, תלמד. מילקה מאובררת יש פה גם. שוקולד אוורירי. אולי ניקח מילקה. פליי. אני אספר לכם מה היה ביום השני. כן. אני אספר לכם מה היה ביום השני, כי מייקל בטח עכשיו יתחן את כל הביגלי. אוקיי. בדרך איציק מתקשר אליי. והוא צעק עליי. הוא צרח עליי, אמר לי, איך זה הגיוני? אתם צריכים לבוא ליומיים, לא ליום אחד. זה חוצפה, אני אמצא את המספר טלפון של מי שאחראי עליכם עכשיו. סליחה, אדוני. אתה רוצה לבקש עזרה, תבקש. אני לא חייבת לך דבר, ואז צריכה תפקות. אז כמו שהתחלתי להגיד. נו, תמשיך לספר. אז ראיתי שכאילו, היא בורחת מאונס בעצם. אז אמרתי. חרטט. אני לא יכול להגיד דברים כאלה היום במשל מדינה. באתי להגיד. עכשיו במצב שאנחנו נמצאים בו. אנחנו שנה במלחמה. זה הזמן להגיד דברים כאלה. נבלה. נון בטח, עכשיו אני אוסיף לכם קטעים מהשבוע שלנו. יומיים. הנה האנשים שהצד הטוב של החוליה התנדב אצלם. הנה איפה שעשינו ארוחת בוקר. הנה עוד זווית. והנה אנחנו שוב פעם. וזה נגיד מעשה רע שהיה. אשמח לספר על מה היה בסיטואציה. אוהד החזיק לו את ההגה, ופשוט כמעט נכנסנו במסעית, וזה כמעט היה הסוף שלנו. זה חלק מהנוף. הנה הירדן, הנה עוד הירדן, והנה עוד הירדן. הנה כשעלינו למאגר בן טל. הנה מאגר בן טל. זה הבריכת זרע שהייתה שם. זה גם מאגר בן טל. זאת אני אחרי המאגר. זאת אני במאגר. הנה אני במאגר. הנה שם לא אוכלת כנפיים בכביש 90. הנה אני בשק שינה. הנה כולנו במאגר. אוהד מצלם. הנה אנחנו במאגר. אוי, למה אני ככה? הנה אוהד נחשון דינג דנג דור ברכבת בדרך למכינה, שהוא מבריז ממנה כבר שבועיים, 3-4 חודשים. והנה אני מצטרפת לחוליה אחרת. הנה אני מתעדת רגע של מפגש, עושה מצווה, רק שהם לא מבינים מה זה מקום ציבורי. שלא אנחנו נוגעת. זוז! ממני, זוז! הייתי יכולה הנה אנחנו עושים מעשים אסורים. כן סיאל, לבכות יותר חזק. די, אוהד, לבכות יותר חזק. תתלונני עליי כמו שרק את יודעת. אוי. אוהד, לאן שם לא הולכת? אתה לא יודע שזה לא מביך אותי? זרקי. פאק! לאן אני הולכת? לא טוב. כן, גז. עוד גז. שם לעזונה, הנה אמרתי את זה. נועה, הגיע הזמן יבת זונה. די, אוהד. אם תקלחי, הייתם בנהר, את מסריחה. אוהד, די! תהי לריח? אוי, אוהד, יש לך ריח. מגיע. מגיע? כן. 3, 4. וואו.
הזאת. איך שלך זה כואב? חייכי. חייכי, לא. שיניים. אז מה קורה חברים? כאן אוהד, זהו, אני בבלוג חדש. תעבוד מהר יותר. סליחה מאסטר. מהר יותר. מהר יותר, נו, מהר יותר אני אומר לך. מהר יותר, תעבוד, מהר יותר. שומעים? כן, זה לא כבר? תקשיבו, אם תיתקע לשב לה בתלתלים, היא לא תוכל להוציא את הקנים. מה אתה תקעת לי שם? יואו. מעכבים את אוהד עוד פעם בתחנת תל אביב השלום. לא מעבירים אותנו ברכבת, כי יש לה זקן מתקפלת. איפה.